אני הלכתי פעם, חשבתי שאני גיבור, הלכתי פעם לקצוץ, אני לא אשכח את זה, לקצוץ שכח מעץ של דקל. קשתי מזה יהודי, אמרתי, בואו בכבוד, כך. היה ערב סוכות, ככה ממש סמוך ונראה, אז הלכתי אצלו, הבאתי את ה... זה, עליתי עם סולם, ובאתי לחתוך עכשיו, מי שיודע, הדקל, יש לו קוצים, כל קוץ, מסתכל עליך, אומר לך, אדיר ברק, תקרא פה, אני אקרא אותך. עכשיו, הקוצים האלה, מי שלא יודע, יש להם הרס. יש בזה הרס, ממש הרס. זה ממש מנפח. מי שנכנס לדבר כזה, זה מנפח. יש לזה הרס. זה לא הרס שהורג, יש בזה הרס. ואני, וזה גם כן רומז צדיק, התאמר יפרח, הצדיק הוא מאוד יפה, הוא פורח, יש לו פירות, אבל דיר בלק, תקרב יותר מידי, תצטלבט, אתה תקבל תקירה, אתה לא תשכח מאיפה זה בא לך. עכשיו אני באתי, ולא פחות ולא יותר, אני בא לכתוף, ונכנס לי הקוץ פה, מדעת לציפור, אין עד פה. אתם יכולים לדמיין, זה מזכיר את האינקוויזיציה. הוצאתי את זה, אני רוצה להגיד לכם, הכאב היה, אין דברים כאלה, זה, אתה לא יודע, לנשוך את האצבע, לדפוק את הבקיר, מה לעשות? מה עושים? ריבונו של עולם, כל הגוף משבת. חבר'ה, אצבע אחת, שן אחת משביתה לך גוף שלם. אז אתה בא אומר לי, היהודי ההוא, מי אתה שאתה מוציא יהודי מכלל ישראל? הלו, זה עוד דבר מעברי השכינה. זה עוד אחד. אחים יקרים צריכים לדעת, אם לא היה כל ישראל במעמד הר סיני איש אחד בלב אחד, אחד מחוץ למחנה, אומרים, חוץ מזה, אין תורה. אשאל שאלה יותר גדולה, אגידו נא לי, ידידיי. רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום פה, רבי אלעזר בנו לידו, רבי מאיר בעל נס לידו, רבי עקיבא, רבי יצחק, רבי אלעזר בן ערך, רבי שמעון גמליאל, 9 תנאים. חסר אחד למניין. יכולים להגיד קדיש? לא. קדושה? אבל זה תנאים. שיהיה תנאים, שיהיה מוראים, שיהיה אברהם יצחק ויעקב, צריך מניין. כל עוד אין מניין, אין שכינה. מה השכינה, רבי שמעון? רבי עקיבא, בואי נעלה, לא סוברים, מילה נשרף הכל. אדוני, נשרף, לא נשרף, תביא מחבש. אין תפילה. נכנס איזה יהודים חרבת, תתי רחובות בקושי יודע לקרוא, איך שהוא נכנס, ריחן הבקשה, אומר הסרק, שחוץ וחוץ. הוא זיקה את רבי שמעון במניין, בקדושה. מי הוא בכלל? אין מי הוא, זה יהודי. זה חלק מהנשמה, חלק מהאיברים של השכינה. כל ישראל, רבותיי, הנשמה זה, השכינה זה כללות נשמות ישראל. אחד חסר, אין כלום.